מה אומר אחי? מה נשמע? אנחנו בצפת, ברוך השם, מה אתה עושה? עכשיו כאן? כן. בעיקרון יצאנו יום שישי עם חברים, לשבת, לאכול. אחלה בלה. בוודאי. מה הדבר? הטוב ביותר בעולם, באמת, אכלתי היום הבוקר סנדוויץ' עם סלמון? זה פצצה אחי. עשית טעות. למה? שישי לוקחים רק לחם מחמצת. אני לא יודע מה זה. אני עולה חדש. סאורדו. כן? סאורדו? יש לנו את זה בקנדה. אז מה? אני מקנדה, כן. ואני קנדה. אבל עכשיו אני נמצא בארץ. מה אתה עושה פה בארץ? אני בצבא. בצבא, איפה? כן. כרמיאל. כן, מאוד קרוב. קרוב. אבל אני פה בשבת. כן, במקווה. כן, אתה מכיר מקווה? אני מכיר, כן. אתה לוחם? כן, משתדל. סיירת יהלום? אסטרונית. איפה הנשק? כן, לא, הוא לא ביהלום, הוא לא ביהלום. כן, כן. הוא יקר. הוא בכפיר. סליחה. אז מה הדבר הכי טוב על צפת? קודם כל העיר עצמה, האנשים. זה העיר הכי קרה עם האנשים הכי חמים. עכשיו זה זמן קשה לצפת בגלל המלחמה, יש הרבה אנשים עזבו. מה העבודה שלך? אני יועץ לחבר כנסת. באמת? בעבר... אתה מכיר את בן גביר? אני אצל בן גביר. הוא אוהב דג מלוח? יצא לו לאכול. וואו, אולי היום אחד, אבל אני לא חושב שזה טוב לצופים שלי. זה מחלוקת.